חברים, היום אני משחק בדרבי דיסטרקשן שימולטור. זה כבר הפרק השלישי, הסרטון השלישי. והיום אני מתכוון לקנות את האוטו. אני חושב אולי זה או זה. את האמת, אני רוצה את האימפלה, ואני חושב שהיא באמת טובה, ואני לא יודע באמת על איזה ארנה לשחק, ואני חושב שיותר שווה על אחת, כי פה לא מתנפלים, אולי אפשר לשחק. פה הרימל לא ממש נוחה, לא יודע. יש מין מוקשים, זה לא אכפת לי. אבל, טוב, אני אנסה. אולי מקבלים פה יותר. טוב, בוא נתחיל. טוב, והנה הארנה השלישית בעצם. אז עכשיו, טוב, מה נעשה? נראה לי נלך על האוטובוס, או שלא, לא צריך עליי. תודה. הנה, אתם רואים מה קורה. כולם מתחילים להידחף אליי, ונראה לי נתקעתי באוטובוס. נראה לי. אוי לא. טוב, אני אעשה מין תרבולה קטנה. טוב, אף אחד לא נוסע עליי לפי המפה. ופח! זה היה מצוין. פרפפמפם. נלך לקרוא אותם. אוי לא. זה היה מוקש שנראה לי, כאילו האבן הזאת, לא שמתי לב. אחר כך אני אראה את הסרטון עוד פעם. בוא נראה. מי שלא יודע איך אני מצלם את המסך בעצם, אז אני אשאיר כתובת, כאילו, לא כתובת, איך קוראים לזה? קיצר, אני אשאיר לכם, ואז אתם נכנסים לפליי מרקט, ואז אתם מוצאים את זה. אבל יש לכל מיני, יש התוכנה הזאת לסמסונג, אני לא יודע מה באמת ההבדל, ויש את התוכנה הזאת ל-LG. אני לא יודע מה ההבדל באמת. ראיתי שיש שם איזה כפתורים או משהו, כאילו אחרים. אבל אני הורדתי רגיל, שלא לכלום, הכי רגיל. באמת, נשאר לי קצת חיים, גבר. תרגע, בן אדם, מה עשיתי לך? אל תתקרב אפילו. מצוין. עוד מכה אם אני לא טועה, עוד מכה. לא, עוד כמה מכות. וכנראה זה וואי. טוב, נו, זה לא יצא טוב, אז אני הולך לארנה הראשונה. כדי להשיג קצת יותר כסף בעצם. אני זוכר את האוטו הזה. איפה הוא? זה אוטו מגניב דווקא, רציתי לקנות אותו. אומייגאד. עכשיו בוא נראה. הנה, דרבי ארנה אחת. טוב, נו. תהן. תביאו כסף בקלות עם ביט אפליקציה. חרטה. הנה בוא נתחיל. ומצוין. טוב, שנייה. טוב חברים, אני ממשיך, פשוט הייתי צריך לעשות משהו לרגע בדיוק. הנה, כן, זאת האימפלה שרציתי. כנראה מגניבה. כן, אבל לבזבז 25,000 במכה זה לא ממש. הופה, יש לי בעיה בגלגל. האוטו נוסע ימינה. וואי, איזה מגניב. פעם. וואי, טוב, זה היה כואב. אוי. נשאר לי קצת חיים ונראה לי שזהו. אני לא נתקל באף אחד. כל עוד סתם ככה. בקטנה. אוי לא. וואו. טוב, זה היה קרוב. מהר. אם אוטו נוסע מתחתיי. אומייגאד. לא, אני צריך להתעכב במשהו. מהר. סע. בשנייה האחרונה וקיבלתי אלה. טוב, זה קצת. אני אנסה עוד פעם. עכשיו אני אקח את עצמי בידיים.
ואני אעשה הכל. טוב, בוא נתחיל. אוהו! אוי, הורדתי לו כבר חצי מהאוטו. הנה, הטוטו הזה רציתי לקנות. לא, זה לא זה. זה לא משנה. וואו, וואו. אאודי, פרארי, סקודה. טוב, אני מכיר כל מכונית בעצם. אאודי. זה או פורד או דודג', אני לא בטוח. האדום הזה. האמת אין לי אפילו רעיון מה זה יכול להיות. אבל מאחור הוא נראה כמו פורד. וזה, זה. תחבולה. ועכשיו אנחנו ניתקל בו. הופה. זה אני לא יודע כי הוא כבר שבור. זה נראה האוטו שרציתי לקנות. זה האוטו השני בעצם. שקנינו. לא קנינו את זה. כיסאי האוטו לא טוב. האמת קל לקנות פה מכוניות אם אני לא טועה. כי כולה זה 100 ומשהו אלף. טוב זה הרבה, אני לא אומר כלום אבל... נו באמת, הוא קיבל 3,000. למה אני מקבל 1,205? אני צריך לקחת את עצמי בידיים. זהו, אני אלך על השמאלי כי הוא הולך עליי. מסתובבים, וואי. טוב זה היה קרוב. הוא ככה נגע בי. ופח. לא. עזבו, לא היה שם פח. טח. זה היה פח. לא, נו די, איך אני שונא את זה. באמת? תגידו מה, אני אח בראש? מה אתם משחקים איתי? כן זה פורד. זה אוטו רוסי נראה לי? לא. זה או פורד או כן. שנייה. אני צריך לראות לפי הקדמי. משהו כבר שבר הכל. כן זה פורד נראה לי. זה פורד מ1,000,000,000,000%. כל עוד הם עשו משהו אחר. וואו. טוב פה נשאר לי מספיק חיים. באמת. ווי. לא. זה לא אני. יש. דופסי, נשאר לי קצת חיים. וכבר אסור להתקל כי אני מפחד. באמת, אני מפחד להתקל. אני צריך לעשות ככה. אם אני אתקל ככה בקטנה. הופ. היי! מעניין מי זה הבוט הראשון הזה. 5,000 מאיזה. מה קרה? אני לא מבין מה יש לאוטו הזה, הוא כזה, לא יודע. אי אפשר לעשות בו כלום, פשוט מפוצצים אותי. יש בו קצת חיים. הנה אתם רואים, החיים הולכים מהר וזהו. אני צריך לפוצץ מכוניות. תחבולה ונכנסנו. איך? למה יש לי כל כך קצת חיים? טוב, שמאלה, ימינה. ועכשיו אתה תהיה אח בראש. טוב, נראה לי גם אני עכשיו אהיה אח בראש. וואי, הם מורידים הרבה חיים. וואו. תנו לי לפוצץ מישהו באימא שלהם. נו. באמת. יש מקום ראשון, תודה להם. טוב, אני אצא, אי אפשר לשחק ככה. אולי לקנות אותו משהו כזה. בוא נראה מה אפשר לקנות. חשבתי לקנות אולי את הגדול הזה. הנה האוטו הזה. איפה האדום הזה? אני אגיד לכם בדיוק אם זה פורד.
וואי, כמה כל זה עולה. זה לא פורד. זה פורש. וואו. אבל זה לא נוסע, זה נוסע, לא נוסע, נוסע, ועוד איך, ועוד איך, ועוד איך, וואו. את זה הייתי רוצה. מונסטר טראק. כל המכוניות אני יודע. כן, זה פורד. אפילו כתבו, 150, זה נכון. כנראה נתנו להם. וואו, דוד צ'אלנג'ר. רק את זה ב5,000. כזה קטן. לא, עזוב. אני אקנה את הרם הזה ב10,000. טוב, אז בואו נראה איך הוא נוסע. אז אני... באמצע הסרטון... לא. אז אני אעשה כסף לבד, כאילו אני אעשה כסף נראה. אני אעשה כסף ואז אני אעשה סרטון איך קניתי את האוטו וזה. וואו, איזה נוח. וואו, ויש בו יותר חיים, וואי. לאוטובוס בכלל יש איזה 300 טריליון אלף חיים. נכון, לא טריליון אלף, זה אפשרי. טריליון 1,001. קצת חיים. מה אתה רוצה ממני, שלום, החוק. להתקל. וגו. יאללה, תהרגו את האוטובוס, מי צריך אותו, יאללה. תורידו את הגלגלים, תשאירו את המנוע בלי כלום. וגם את ההילוכים, תיבת הילוכים. גלגלים לא צריך, וסתם להתקל בסגול הזה. אוי לא. מה רוצה ממני? בח. ביי. גם אני רוצה את הטרקטור, נראה לי הוא מהיר, אבל לא. יאללה, דבר כזה. אופסי דופסי. וואו. יאללה, בח. אני יודע את מי אני רוצה לפוטט. הנה. פעם אחת תיגע בו, תודה. למה לא? באמת. טוב חברים, אז תודה שראיתם את הסרטון. שימו לייקים ותירשמו הערוץ, לכם קל ולי נעים. תודה לכולם.